שנה בשנה בימי העומר לפני חג העצמאות יום תענית. ביום הזה כל דמי אחינו צועקים אלינו מקברי אחים ומשרפות ומלא משדר ותוכנית. כל ימות השנה כתומר מקשה אמא ולא ידברו, רק ביום הזה, ביום ההוא, יבוא הפליט להשמעות אוזניים ויפתח פי הניצול. ויהי לי לביאות בראות מחלפות שיער, נעליים, חליפות בגדים ומשקפיים, ערימות ערימות. וחשכו הרועות בערובות, מפני זלפות רעב, אורם כתנור נחמר, ובשמיים אשן מערובות. ויהי לי לסיוט וחיטתני בחלומות. וכן יעשה שנה בשנה מדי יום זיכרון לשואה ולגבורה. בכו העם הרבה בכה, בכל בית נר נשמה, ונפש יהודי אומיה. ולעת ערב התאספו מישראל קהל רב מאוד, אנשים ונשים וילדים, עמוד דום ואשלך דומיה. ויקראו יזכורו מעל במה ברוב טקס ותעצומה. תזכורו מה את המתים יורדי דומה, כי במותם ציוו לנו את החיים. ובראשית ילדות תמימות, והיה רק זוועה אבין שמועה, ואנוכי חושבת מחשבה נבוכה. מה לך איפה משפחה, כי כולך לעליית גג קטנה, למסתור ולמחסה עלית? לא תרדי ממנה, כי כולך מות תמותי, לא ינוס ממכנס ולא ימלט פליט. ונפשי נבלה מאוד, ואני בתומי עצות בנפשי עשית. אם ניתנה ידידות נפשי בכף אויביה, הקצור קצרה יד אבי מפדות, ואם אין בו כוח להציל? יש כוח עצום לשימוש בשפה המקראית. קודם כל, השפה המקראית כשלעצמה, יש בה כוח, יש בה יופי של דימויים מאוד מאוד חזקים ומאוד דרמטיים, וגם השימוש בה כידוע לנו הוא מאוד חסכני. השילוב של שניהם הופך את זה לדרגה של שירה. וחוץ מזה נדמה לי שיש לנו גם את הנימים ההיסטוריים שזה תמיד רוטט ונוגע בהם. הבחירה שלי לייצג בשפה הזאת חיים של הדור הנוכחי, של אנשים בני גילי לקראת היום כבר שנות ה-40 שלהם, אבל לגבי כל תהליך ההתבגרות, בית ספר יסודי וחינוך ממלכתי ציוני ובית ספר תיכון, צבא, טיול אחרי צבא וכדומה, בשפה זו שיש בינה לבין החוויות האלה היום פער גדול, ואנחנו כבר לא רגילים למלל חוויות יומיומיות בשפה הזו. הפער הזה, אני חושבת, הוא מרנין, לעתים הוא מלא עומק, לעתים הוא משעשע, זה מזהיר ביסודות של השפה, ושופך אור על האופן שבו אנחנו משתמשים במילים היום. מצאתי כל מיני מחוזות של דמיון והקבלות מאוד יפות. למשל, כמר מדלי, שמופיע בתנ"ך, זה ביטוי שאומר שמשהו הוא כמו המיץ של הזבל, כמו שאנחנו אומרים היום. כמר מדלי זה שאריות הרפש שנשארות בדלי. הפער הזה בין השפה המדוברת והשפה הספרותית שאנחנו מכירים, הוא יוצר חוויה גדולה בשבילי ככותבת, ואני מקווה שהחוויה הזאת עוברת לקורא. הפער הזה קיים בחיי היומיום שלנו, ומאידך, השפה הזאת היא השפה שבה אנחנו משתמשים לתיאור הדברים המהותיים, המדיניים, הרגשיים שקוראים לנו במהלך החוויה שלנו של היות ישראלים. זו עדיין השפה שאנחנו מגייסים כדי לדבר על הדברים הכי כואבים שקוראים לנו, כלומר, בימי הזיכרון, יום העצמאות ויום השואה. אלה ימים שבהם השפה הזאת חוזרת, נשמעת בתקסים ונשמעת בטלוויזיה. במידה מסוימת זה לכתוב בשפה זרה, שוב, אני מדגישה, היא לא ממש זרה לנו, אבל היא דורשת לימוד. היא פתוחה לנו. זו כמו איזו מוזיקה שידעת לנגן בגלגול אחר. ואתה בהחלט יודע לשמוע. ואתה
אבל היא דורשת, רכשתי את השפה הזאת, ויהיה קשה לי מאוד לוותר עליה. היא גם משתלבת בחיי היומיום שלי מדי פעם. וכן, אני בהחלט יכולה, במקום לכתוב לחבר ב-SMS שמישהו אידיוט, אני כותבת לו, חונן לאדם דעת.